תנועות החרם נגד ישראל המכונות BDS צובות תאוצה בשבועות האחרונים, ובין התומכים בתנועות אלה ישנם גם ישראלים יהודים, חלקם מתגוררים בחול וממומנים על ידי ארגונים זרים. אחד מהם הוא רוני ברקן, פעיל ב-BDS ויוזם ארגון החרם מבפנים. שלום רוני באיטליה. בוקר טוב עתירה, שלום. ושלום גם לעידו כהן, מנהל קשרי חוץ ב-Stand With Us, שנמצא כאן איתנו באולפן. רוני, בואו נתחיל איתך. ספר לנו קודם כל מדוע אתה חי באיטליה ומה אתה עושה ביום-יום. אני הגעתי לאיטליה לא מזמן, פשוט עיקר הפעילות שאנחנו עושים היא עם העולם, ויש לנו גם קבוצה ששמה החרם מבפנים, השם המלא הוא בעצם קבוצה של ישראלים שתומכים בקריאה הפלסטינית לחרם, וכן, נכון, יש גם כמה ישראלים בעלי מצפון שתומכים בקריאה הפלסטינית. מה זה אומר? מה זה אומר בעצם בעלי מצפון? באיזו דרך אתה מכנה את עצמך בעל מצפון כאשר אתה ביודעין פוגע במעמד המדינה שלך בעולם? אוקיי, אז אתה יודע שהיה דיון אתמול בכנסת לגבי ה-BDS. עכשיו, נראה שאף אחד מהנוכחים, לפחות מהח"כים הציונים, לא הבינו במה מדובר. מדובר על שיח של זכויות אדם. וקמפיין ה-BDS הוא... לא, רגע, רוני, שנייה. אולי אצלך... רגע, רוני, זה לא קמפיין של זכויות אדם. רוני, זה לא זכויות אדם. זה לנסות להחרים את מדינת ישראל, לפגוע בה בכל דרך, כלכלית, חברתית, בספורטיבית אפילו. זה לא זכויות אדם. אתם לא מדברים על זכויות אדם, אתם מדברים על לנסות ולפגוע במדינה הזו ולהחליש אותה. כמה שיותר, ואת מעמדה הבינלאומי. תן לי לשאול אותך, אם אתה חושב שהחרם נגד דרום אפריקה בתקופת האפרטהייד היה מוצדק? אני לא חושב. אני חושב שרוב העולם... אני לא חושב שאנחנו במצב כזה. שהיה צריך להחרים את דרום אפריקה אז, באותה תקופה שארצות הברית וישראל היו תומכות נלהבות של דרום אפריקה, בתקופת האפרטהייד, כל שאר העולם החרים אותה. אני לא במצב של דרום אפריקה. והמצב די דומה למה שקורה היום בישראל. אני לא במצב של דרום אפריקה, רוני. אל תשווה אותי בינתיים בשלב הזה. אנחנו לא דרום אפריקה, לא מתנהלים כמו דרום אפריקה, זה לא אותו המצב. אני רוצה לשאול אותך משהו אחר. מי משלם לך את הכסף כדי שאתה תוכל לחיות באיטליה? אוקיי, אז כמובן שהפתיח שלך לא היה נכון, וגם אמרתי את זה לתחקירנים. אגב, עוד דבר שסיכמתי עם התחקירנים, שהרעיון יהיה רעיון אישי, לא איזשהו דיבייט עם Stand With Us או משהו כזה. לא, אתה כרגע מדבר איתי, לא עם Stand With Us. אוקיי. עכשיו, אני לא ממומן על ידי אף גוף, אני עוסק במחשבים. מעולם לא קיבלתי מימון בעצם על האקטיביזם שאני עושה. אז הפעילות הזאת של ה-BDS, של התנועות האלה, אין לכם שום תרומה? באמת? החרם בפנים. יש ארגונים, חלקם רשומים, חלקם לא רשומים, זאת אומרת NGOs או אפילו קבוצה כמו חרם בפנים, שאנחנו לא רשומים בשום צורה, ואנחנו לא מקבלים מימון, זה הכל נעשה מתוך באמת מחויבות של אנשים מצפוניים בעולם, וקמפיין ה-BDS התחיל לפני 10 שנים, ביולי 2005, בדיוק שנה אחרי ההחלטה של בית הדין הבינלאומי בהאג. ובעקבות זה שההחלטה הייתה מאוד ברורה בנושא של הדין הבינלאומי ואיפה ישראל עומדת מול הדין הבינלאומי. עכשיו, הזכויות שאנחנו פועלים למענן, 3 זכויות בסיסיות של הפלסטינים, שמתמצות ברעיונות של שוויון, צדק וחופש, שאני חושב שכל אחד מאיתנו יסכים עליו. וכל זה צריך לעבור, רוני, וכל זה צריך לעבור... הזכויות האלה מוגנות בדין הבינלאומי, רוני, כל זה צריך לעבור... והמנות שישראל חתומה עליהן. רוני, כל זה צריך לעבור דרך זה שאתה פוגע במדינת ישראל, המדינה שבה אתה אזרח, מדינה שבה חיית, ואתה אולי עוד תחיה. זו הדרך כדי להגן על הזכויות שלהם, אתה צריך לפגוע בזכויות שלי? סלח לי, זה נראה לי מעוות. אוקיי, אז אגב, לא פוגעים בזכויות שלך, תהילה. יש איזושהי תפיסה שגויה, להבדיל מהחרם על דרום אפריקה, שהיה חרם כולל על כל דרום אפריקה, על כל מי שדרום אפריקאי. אבל לזה אתם מובילים. החרם הפלסטיני הוא מאוד מאוד אחראי, ואנחנו עושים הבדלה בין האינדיבידואלים למוסדות. לא מחרימים ישראלים רק בגלל שהם ישראלים, זה פשוט לא קורה. שאתה מחרים... לא מחרימים כשאמנים נוסעים להופיע באיטליה לצורך העניין. אנחנו לא מחרימים אותם בגלל שהם ישראל. כשאתה מחרים אקדמיה... מחרימים אותם כי מייצגים את מדינת ישראל. כשאתה מחרים את האקדמיה הישראלית, אתה פוגע בחוקרים ישראלים,
בסטודנטים ישראלים, בתעסוקה הישראלית, בידע הישראלי, אתה פוגע בכל מי שישראלי. יש לנו טובים מנחים מאוד ברורים לגבי איך עושים הפרדה. תקשיב, אני אומר לך, אני אדם פתוח וקשה להאמין, קשה לומר עליי שאני לא מוכן לקבל דעות שונות משלי. אבל מה שאתם עושים עכשיו, וזו דמגוגיה, וזה בלוף, וזה שקר, ואולי אתם משקלים לעצמכם, כי ככה נוח לכם. כרגע, כשאני מסתכל עליכם, על תנועות ה-BDS הישראליות-יהודיות, אני אומר, אתם מוכנים למכור קרוב משפחה בשביל מימון וכדי לפגוע במדינה. ואני לא מבין את זה, וזה נראה לי מעוות, וזה נראה לי דפוק, וזה נראה לי חולני. זה מה שזה נראה לי. אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה. האם אנחנו מבינים שישראל קמה על בסיס של עליונות אתנית וטיהור אתני? היא קמה, הזכויות שלך ושלי לא, אני מקבל את זה שהמדינה הזו קמה על זכותו של העם היהודי של שאר בני ובנות הארץ. לא, זה קם... אם אנחנו מבינים את זה, ואם אנחנו דורשים שוויון, שוויון זכויות לכולם, כן. אוקיי? ואם הרעיון הזה כל כך חורה לך, אז תשאל את עצמך למה זה. למה אתה לא מוותר על האזרחות הישראלית שלך, אם היא כל כך מזה? למה אתה לא מוותר על האזרחות הישראלית שלך, אם היא כל כך מזה? למה אתה לא מוותר? המחויבות שלה על פי הדין הבינלאומי והאמנות שהיא חתומה עליהם. על האזרחות הישראלית שלך. אם אתה כל כך מתבייש... אחד זה סיום של הכיבוש של 67, שתיים זה שוויון בתוך ישראל, תן לי להשקיע מילה. ושלוש זה הזכויות של הפליטים. רוני. האם שלושת הזכויות האלה הן כל כך מופרכות? רוני ברקן, אם כל כך גרוע לך, ואם אתה כל כך מתבייש במדינה שלך, מדוע אתה לא מוותר על האזרחות שלך? תחיה באירופה, תחיה באיטליה, אתה, אני אומר לך, אני לא חייב שאתה תהיה אזרח במדינה הזאת, אני גם לא צריך את המיסים שלך. תוותר, אבל אתה בטח רוצה את הרפואה הישראלית, כן, אתה רוצה את הרפואה הישראלית ואתה רוצה את החינוך הישראלי, אתה רוצה את זה, נכון? בתור בעל פריבילגיות יש לי גם זכויות מסוימת בנושא הזה. ברור, אני אומר לך, אני לא רוצה אותך פה, אתה יכול ללכת לגור בחו"ל. אני עדיין אזרח ישראל והייתי בישראל ממש לא מזמן, ישראל פלסטין, זה אותו מקום אגב. לא, זה לא אותו דבר. אבל אני נמצא פה כי פה עיקר הפעילות על מנת להפוך את ישראל למקום לגיטימי וראוי לחיות בו. 100%. היא מדינה נפשעת, היא מדינה שמיישמת... רוני ברקן, שלום לך. אני לא רוצה להמשיך את השיחה הזאת, תודה רבה. שלום, עידו, בבקשה. אהלן. חשוב לי, במיוחד בגלל הדברים שרוני ציין כאן, להעביר כמה דברים מהותיים לגבי ה-BDS, והדברים שרוני ציין של במהות שלהם. מי זה האנשים האלה? תסביר לי שנייה. כמה אנשים כמו רוני יש? אז לצערי, יש רבים. זאת אומרת, כאן ישראלים, אני מניח שקבוצה יחסית קטנה, אבל בחול התנועה גדלה מיום ליום. אנחנו רואים אותם הרבה מאוד בקמפוסים. אנחנו רואים אותם גם בקשר לכל מיני מפלגות פוליטיות כאלה ואחרות. אם באמת מדובר על דרום אפריקה, כמו שרוני ציין, אחרי שהייתי שם פעמיים וראיתי את הפעילות של מפלגת ה-ANC, עם הפעילים של BDS, האחים המוסלמים עם ה-BDS. זאת אומרת, זה משהו שיש לו הרבה מאוד רקע וגב מאחוריו, גם גב כלכלי, כמו שציינת. הבעיה הזאת היא בעיה חמורה, וחשוב לציין שארגון BDS, במהות שלו, מונע כל דבר שהוא ישראלי. אין כאן פתרון של שתי מדינות או מדינה אחת. יש מדינה אחת בלעדינו בגדול. ארגון BDS... אמר ויצא כנגד כל הידברות. מה הנזק שהם עושים לישראל? אתם עוקבים אחרי הנזקים של הארגונים האלה. אנחנו רואים עכשיו את אורנג' ואנחנו רואים גם מן הסתם מיני פעולות נוספות, כולל באנגליה. מה הנזק הממשי? איך אנחנו מרגישים את הנזק הזה כאן בישראל? אני חושב שהנזק שאנחנו מרגישים הוא נזק שבא בעיקר מהשיח הציבורי. בא בעיקר מהעובדה שבסופו של דבר, בן אדם שלומד עכשיו, נניח באיטליה, יודע על מדינת ישראל, חושב שהפתרון לכל הסכסוכים בעולם נוגע לפתרון של הסכסוך הישראלי פלסטיני. ולכם יש פתרון? כלומר, יושבים עכשיו כל המומחים הגדולים ומחפשים פתרון איך להתמודד עם ה-BDS ועם החרם. יש לכם משהו שאפשר לעשות? א', אנחנו מאמינים בדבר המהותי שהוא חינוך. אוקיי? לספק עובדות ולספק ידע. לא לספק שום דבר. מבחינה פוליטית, ארגון Stand With Us הוא לא ימין ולא שמאל. אנחנו רוצים לספק לאנשים מידע לגבי כל הנושא הזה, גם של הסכסוך, גם של המצב פה בישראל. אנחנו נסענו לדרום אפריקה, משלחת של ישראלים עם חברים מהקהילה ממוצא אתיופי, עם בדואים. בסופו של דבר הם אומרים את האמת שלהם. אם אתה נגד ההתנחלויות, אתה תגיד שם שאתה נגד ההתנחלויות, אבל אתה תייצג את מדינת ישראל ותגיד את כל האמת לגביה. עידו כהן, מ-Stand With Us, אני מאוד מודה לך. תודה.